לדעתי זה מאוד חשוב להתחיל בגיל מאוד צעיר, והכי טוב להתחיל בגיל חמש. וזה נותן תוצאות מאוד טובות. זה עבודה קשה? כן, זה מאוד קשה, אבל מעניין, ומאוד חשוב לדעת איך לעשות את זה. הכי קשה זה לעשות את זה באופן מקצועי, אבל לעשות את זה בצורה מצחק. אבל זה צריך להיות בצורה מצחק, לא בשביל לשחק, בשביל ללמוד באופן מקצועי. אני חושבת שמגיעים ילדים כולם, אבל אחר כך זה טבעי שילדים יותר טובים הם ממשיכים. ילדים שהם מרגישים שהם לא יכולים, הם לא ממשיכים, אבל אני מנסה לעשות ככה שילמדו כולם.